ערב טוב לכולם. אנחנו לקראת פרשת נוח. נגיד כמה דברים על הפרשה ונתקדם הלאה לעניין אחר. רציתי קצת לדבר על איזה עיקרון חשוב ב-13 עיקרים של היהדות, אם הזמן ירשה. מה שהרצון חושק, הזמן עושק בדרך כלל. יש לך תוכניות, בסוף הזמן מגיע, פג הזמן, וככה זה בדרך כלל. נקווה שנצליח. בכל אופן, ידוע המחלוקת המפורסמת שכתוב בפתיחת הפרשה, נוח איש תמים, צדיק, בדורותיו, והמפרשים נחלקו כבר אם נוח היה צדיק רק בדור שלו, אבל בדורות אחרים הוא לא היה משהו מיוחד, או שאפילו אם הוא היה בדורות אחרים הוא עדיין היה צדיק. כמובן שנוח חי כמה דורות, לכן כתוב בדורותיו, כי הוא חי חיים ארוכים, אז הוא ראה כמה דורות. אבל מה אנחנו למדים מהפתיחה הזאת של הפרשה? קודם כל, התקופה הזאת של המבול, אנחנו מדברים בערך לפני 4,200 שנה. בערך 1,500 שנה מבריאת העולם, שהקדוש ברוך הוא פשוטו כמשמעו, נמאס לו מאנשים, נמאס לו מבני אדם. כתרו שם בפרשה, הגיע קץ כל בשר לפניי, זאת אומרת, אין שום הצדקה לחיות אף אחד. שואלים, מילא בני האדם הם בעלי בחירה והם נתונים להשגחה של שכר ועונש, אבל החיות, הבהמות, אז יש בזה כל מיני הסברים, הסברים שאפילו הבהמות קלקלו את דרכם, כי ההשפעה של בני האדם על הטבע היא מכרעת, האדם משפיע גם על הבהמות, גם על החיות, וגם על החומר הדומם. החומר הדומם, אדם משפיע עליו, כמו שכבר הוכיחו במחקרים מדעיים, במקומות שכיללו וכולי, הגושי קרח יצאו עקומים ולא סימטריים. במקומות שאמרו דברים חיוביים ויפים וכולי, הכל יצא בצורות סימטריות כמו יהלומים מלוטשים. מדהים. מחקר של דוקטור אמדו, יפני, דבר מדהים. וגם כן פה סטודנט באוניברסיטת בר אילן, קוראים לו תומר אביאב, הוא גם כן עשה ניסוי. הוא שם גרגירי שועית על חיטה, על כותנה, על צמר גפן, ושם קבוצה של יהודים שיקראו תהילים כל השבוע. ובחדר השני קבוצה שכל היום יקללו. בחדר שאמרו תהילים כל היום, השועית, החיטה נפתה, לא שועית, חיטה זאת הייתה, היא נפתה בצורה כזאת ישרה, גבוהה, פרחה לצדדים, הכל בצורה מושלמת. ובחדר שקיללו כל היום, שום דבר לא גדל. הכל עקום, מצ'וקמה, קטן. ממש מדהים. מחקר מדעי. זה התפרסם בכתבים מדעיים. רואים? כמו שהרמח"ל כותב. הרמח"ל, שבפעולות של האדם הוא משפיע על עצמו, על העולם, על החומר שמסביבו. אז רואים שההשפעה של האדם היא מכרעת על העולם. אפילו כוח הדיבור של האדם משפיע על דברים. למשל, אם אדם אמר על משהו שזה הקדש לבית המקדש, גמרנו, אף בן אדם לא יכול להשתמש בזה. הדבר הזה נהיה מוקצה לבני אדם, הוא נהיה קודש. לכן רואים שהאדם, ההשפעה שלו על העולם היא מכרעת. יותר מכל דבר אחר בעולם, האדם משפיע על הבריאה, כן? זה מה שהקדוש ברוך הוא אמר לאדם, תן דעתך שלא תקלקל את עולמי. וגם שהוא שם את אדם הראשון בגן עדן, לטוע ולהשקוט ולטפל בגן וכו', והיו שם אלפי עצים. זה התפקיד שלך, אתה אחראי על העולם, תנהל את העולם, הכל בשבילך. אבל אדם צריך להשתדל, לעשות מלאכה, כן? אז נחזור לענייננו. אז לגבי נוח, קודם כל, למה החיות נהנשו? אז א', האדם משפיע גם על החיות. התחלתי להסביר, הוכיחו פעם שבסן פרנסיסקו הרבה מהחיות גם כן, מיני מינו, פלא פלאים, סחרים עם סחרים וכולי, השפעה של האנשים שמה, היא משפיעה כבר על בעלי החיים אפילו. אבל יש הסבר עוד יותר חזק מזה, שכל המטרה שיש הרי חיות בעולם זה לצורך האדם. מה צריך חיות בעולם? אם לא היה בני אדם, השם היה בורא עולם בשביל חיות, מה יעשו עם החיות? חיה אין לה בחירה, אין לה תכלית, אין לה עולם הבא, אין לה ניסיון, אין לה תורה, אין לה רוחניות. מה צריך חיות? סתם לברוא עולם שהחיות יאכלו אחד את השני?
אלא כל החיות נבראו עבור האדם, משתמש בפרוות שלהם, בבשר שלהם, שומרות עליו, כל מיני דברים, גמל שמסיע אדם ממקום למקום, סוס וחמור ופרה וחלב וצמר, לא צריך לספר לכם מה החיות משרתות את האדם, כן? אז אם אין בני אדם, כל בני אדם צריכים למות, אין צורך בחיות, מתחילים עולם חדש, שים חיות בטבע, אני מחסה את כל העולם במים, אין ברירה, אני חייב לחסות את העולם במים, כי זה מקווה, מים מתארים הכל, חפץ שנטמע, תובלים אותו, הוא נתאר, נתחיל עולם חדש, ננקה את העולם מכל ההשפעה השלילית, הרוחנית, שהשאירו כל הרשעים בעולם. ואז הקדוש ברוך הוא התחיל עולם חדש. נחזור לעניין שהתחלנו בו, רואים מהשאלה שחכמנו מסתפקים לגבי נוח, אם הוא היה צדיק גם בדורות אחרים, כלומר בדורו של אברהם אבינו או משה רבנו, רואים מכאן דבר אחד, לפי הדעה שנוח היה צדיק רק בדורו, משמע הוא לא היה משהו מיוחד בתקופת אברהם אבינו, בעצם אז הוא היה סתם אדם שומר מצוות או בעל אמונה, הוא לא היה משהו מיוחד, אבל בתורה הופכים אותו לאדם מאוד חשוב, נוח מצא חן בעיני השם, השם נתן לו מפלט, הציל אותו, ממנו התחיל עולם חדש, מבניו, הבן שלו שם, זה בעצם התחלת היהדות, שם, מה זה אנטישמי, מישהו ששונא יהודי, שונא את הצאצאים של שם, זאת אומרת נוח היה לו תפקיד מכריע בעולם, הוא הציל את משפחתו, הוא הציל את כל בעלי החיים, הוא נתן המשכיות לעולם. אבל לפי דעה אחת בגמרא, הוא היה לא משהו מיוחד, בתקופת אברהם אבינו, אף אחד לא יודע מי הוא בכלל. אז רואים מכאן שלהיות צדיק, יש שני קריטריונים בזה. א', זה אם אתה צדיק על פי הדין, שומר מצוות, מאמין בהשם, סומך על השם. זה הדרגה של צדיק, לא עושה עבירות, לא פוגע באנשים, חי בקדושה ובטהרה, היום בימינו לומד הרבה תורה, כן? נוח זה עוד לפני מתן תורה. אבל צדיק שומר שבע מצוות בני נוח, מאמין בהשם, לא פוגע באנשים, אינו גנב, לא רוצח, לא אוכל עבר מן החי, לא עובד עבודה זרה, כל הדברים האלה שמחייבים גם את הגויים, אז הוא צדיק. אבל יש עוד מדרגה של צדיקות, זאת אומרת ביחס לעולם, שבאמת לפי הדרישות של השם, אתה שום דבר מיוחד. אם הייתי שם אותך בדור אחר, לא היית שום דבר. כלום, אף אחד לא יודע מי אתה בכלל. סתם היית דתי. אבל כיוון שאתה חי בדור של סדום ועמורה, ושל כל הרשעים, ושל עולם מלא בזוהמה ושחיתות וכו', ואתה לא רשע כמותם, אתה לא צדיק, אתה לא משהו מיוחד, ביחס לדורות אחרים. אבל ביחס לכל המושחתים האלה שחיים מסביבך, אתה לא רק מותם, ממילא זה נותן לך מעמד של צדיק. זה פלא פלאים כזה דבר. זה פלא פלאים, למה? אני אסביר לכם למה זה פלא פלאים. נגיד שעכשיו בא איזה אחד, מה שנקרא בארץ דתילוני. דתילוני, מה זה דתילוני? כיפה קטנטונת כזאת, ככה בגודל של האגוז הזה, על הראש תקועה עם איזה סיכה בין הטלטלים, ג'ינסים חורים, שומע כל מיני דברים שאסור לשמוע, רואה סרטים שאסור לראות, שומר שבת, גם כן חפיף, תפילין מניח, בא לבית כנסת לפעמים כן, לפעמים לא, יש לו חברה, כל מיני דברים כאלה, מה שנקרא דתילוני, חלק ממעשיו טובים, אוכל כשר, אז זה טוב, עושה עבירות עם החברה, זה לא טוב, שומר שבת, זה טוב, מדבר לשון הרע, זה לא טוב, תפילין זה טוב, מדבר בתפילה זה לא טוב, כל מיני דברים כאלה, נו, בקיצור חצי חצי, מה שנקרא בינוניים, דתילוני, חצי דתי, חצי חילוני. אחד כזה עכשיו, אם נשים אותו באיזה קיבוץ של רשעים, כולם שם שונאי דת, רשעים גמורים, אחד אחד, שונאי דת, שונאי רבנים, שונאי שיעורי תורה, שונאים תפילין, לא מסכימים שיפתחו שם בית כנסת בקיבוץ, יש כאלה לצערנו מקומות כאלה. ונשים אותו אחד עכשיו שם. הוא ביחס אליהם זה כמו שושנה בין החוכים, בין הקוצים. ביחס אליהם הוא גדול הדור.
נעביר אותו עכשיו לאיזו שכונה סופר חרדית, כולם לומדים, אברכים בישיבות, עובדים על עצמם, מידות, תיקון המידות, שומרים על העיניים, שומרים על האוזניים, שומרים על הפה, חיים באמונה, במדרגות, בפשטות, בעבודת השם יומיומית, הוא לידם כמו קוף ליד אדם. אז איך נגדיר את האדם הזה עכשיו בעיני השם? צדיק או רשע? זה תלוי איפה הוא הולך. הלך לקיבוץ, נהיה צדיק. הלך לשכונה של הצדיקים, נהיה רשע. אז בסוף, איך באמת נגדיר אותו עכשיו? ככה יוצא פה מהסוגיה עם נוח. רואים מכאן רבותיי את ההשפעה הרת גורל של הסביבה על האדם. לא סתם כבר אמרו הפילוסופים, האדם הוא תוצר של הסביבה. האדם הוא תוצר של הסביבה. תגדל ילד יהודי שרק נולד, שים אותו באיזה שכונת פשע, יצא גנגסטר. שים אותו בשכונה של צדיקים, יצא רב חשוב. מה גרם? פוטנציאל היה לו. פה עשו את הפוטנציאל שלו להיות פושע, גנגסטר, ופה עם הפוטנציאל שלו הפכו אותו לתלמיד חכם. מה רואים מכאן? שההשפעה של הסביבה זה אחד הדברים, אם לא הדבר הכי חשוב בחיי האדם, שמגדלים ילד. מאוד חשוב איפה לגור. הרבה אנשים בגלל עבודה, בגלל תנאים, בגלל תנועה, בגלל טראפיק בבוקר, נכנעו ועברו לגור במקום שכביכול יהיה להם נוח, וגרמו לילדים שלהם את העתיד ואת החיים ואת הנשמות. או שיצטרכו להתפשר על בית הספר, על הישיבות, על רמת הלימודים, על הקדושה, על השכנים שם, והילדים השפיעו בשכונה על הילדים שלהם, איך אומרים, מן הפח אל הפחת, מדחי אל דחי. ויש אנשים לא התפשרו, סבלו, נסעו, סבלו בכבישים, יום ולילה. אמרו, אנחנו לא יוצאים מהמקום הזה, כי פה לפחות הילדים יגדלו בחממה רוחנית שהיא מצוינת. שם יהיה לי יותר נוח, אני לא אצטרך לנסוע, לא, חזור, כל יום, כל לילה, אבל הילדים איפה יגדלו? ברחובות של זימה וטומאה וכל מה שקורה שם היום. אז זה לא צריך לקחת בחשבון, לראות את הנולד, לאן זה יוביל אותו. ויש לזה ראיה כבר בפסוק הראשון בספר תהילים. מה כתוב בספר תהילים? אשרי אדם, ככה זה מתחיל, אשר לא הלך בעצת רשעים ובמושב לצים לא ישב. מה זה מושב לצים? סביבה של ליצנים, קומדיות, סטנדאפ קומדי, סרטים, כדורגל, קרקס, שש בש, מריבות, מכות, חוף הים, אצטדיונים, זה מושב לצים, ככה חזל קוראים לזה, לקרקסאות, מקומות שמתקבצים אנשים לענייני שעשועים, עסקי שעשועים. הבנתם? מה שנקרא בימינו קולנוע, אצטדיון, תיאטרון, כל המקומות האלה, כן? שם זה מושב לצים. מתקבצים שם אנשים אינשי דלא מעלי, אנשים שאינם מעולים, מתקבצים לשם, ואתם יודעים, מתחילים בדיחות וצעקות וכללות ומאשנים ומקללים, ואני לא צריך לספר לכם מה הולך במגרשי הכדורגל, כן? אז אם אתה גר בשכונה כזאת עם ליצנים, לאו דווקא שמספרים בדיחות ומתחבצים בפורים כמו ליצנים, לא על זה מדובר, אלא על עצים. כתוב, אל תוכיח לץ פן ישנאיך. מה זה אל תוכיח לץ? אם היה מדובר פה בליצן בפורים שהתחפש, מה יש להוכיח לו? הוא מתחפש מצווה, לא פורים. אלא מה זה לץ? אדם שכל דבר אצלו, הכל בדיחה, סרקסטי. הכל אצלו, מכל דבר, אפילו רגעים הכי קשים בחיים, הוא הופך את זה לבדיחה. כל דבר אצלו הוא מדבר בארסיות כזאת, בסרקסטיות, הכל בהלצה אצלו, אין שום דבר, אין אצלו רצינות. אז אדם כזה, איך יכול לשמוע מוסר? ואם אתה תבוא ותוכיח אותו ותגיד לו דברים שהוא לא בסדר, מיד הוא ישנא אותך. עזוב, אתה כבד, נפלת עלינו כבד, אחי, אתה יותר מדי וכו'. אם איזה אדם שהוא באמת ירא שמיים, יעמוד במקום שאנשים שם הם חפיפניקים, ויוכיח אותם. במקרה הטוב, רק ישתיקו אותו. במקרה אחר, עוד ייתנו לו מכות, או שיגרשו אותו לצמיתות, כן? נחזור לעניין שלנו. נוח בנה את התיבה 120 שנה. 120 שנה נוח בנה את התיבה. כמה זמן הוא היה בתיבה? 40 יום ו-40 לילה ירד גשם.
ועד שהתייבשו המים ויצאו מן הטבע, 12 חודש. שנה אחת הוא היה בטבע. 120 שנה תרח בהכשר מצווה. להכשיר את המצווה, להכין טבע ליום הדין. כמה זמן באמת הוא היה בטבע? שנה. שנה הוא הכיל את החיות, טיפל בהם, היה בייביסיטר, יום ולילה, הוא והבנים שלו עשו תורניות. בגלל שיש חיות שצריך להכיל אותם באמצע הלילה, יש חיות ביום, יש חיות כל כמה שעות. סיפור זה, כן? וגם האריה פגע בו, הוא נהיה צולע בגללו, כל מיני דברים שקרו לו בטבע. שנה שלמה הייתה המצווה. 120 שנה הוא עבד. אבל לא היה כמו היום, אתה הולך לאום דיפו, קונה קרשים, קונה מסמרים, מקדחה, יש לך פועלים, הביא אותם בכמה דולרים לשעה, הם בונים לך, הבנו אונייה כזאת בחודשיים. טבע כמו שנוח בנה, 150 מטר בערך האורך שלה, כמה זמן היה לוקח לבנות את זה, אם היית מביא כמה פועלים היום גויים, משלם להם לפי שעה, כן, וקרשים הכל מוכן מהמפעלים, ברגים הכל, וסוגר את זה הכל באטימות, והכל עם מכונות ורובוטים וכו'. לא, חודשיים, שלושה היה מוכן. אבל הנה פה 120 שנה עבודה. אז אני אשאל אתכם שאלה. על מה מגיע לנוח יותר שכר? על ה-120 שנה שהוא טרח להכין את הטבע, או על השנה שהוא טיפל שם בחיות והיה סגור בתוך הטבע בלי לראות בקושי אור יום? חוץ מהצוער שהיה לו. מה אתם אומרים? על מה מגיע לו יותר שכר? על ה-120 שנה עבודה, לא רק זה גם, לא לשכוח שב-120 שנה שהוא עבד, באו כל הליצים וכל הרשעים, ואמרו לו, מה אתה עושה? למה אתה בונה אונייה במקום שאין ים? מי בונה אונייה? תמיד בונים את האונייה במקום שאיך שהיא גמורה, דוחפים אותה למים. יש כזה, איזה מין חבלים כאלה, מסדרים את זה בצורה כזאת עם מנוף, מורידים את זה ישר לתוך המים. אי אפשר לבנות עכשיו אונייה באורך של 150 מטר באמצע דיזינגוף, בכיכר. מה יעשו? איך יביאו את זה עד הים? איך זה יעבור ברחובות? איך זה יפיל בניינים בדרך? איך אפשר לשנע את זה? כן, פעם היה איזה מנוף, סגרו חצי תל אביב. בשבת עוד הביאו את המנוף, היה פרשה גדולה מאוד עם זה, עם החרדים וכו'. אוניות בונים בחוף הים. כל המפעלים זה על חוף הים. איך שמסיימים, דוחפים את זה למים. אין איך אחרת להביא אונייה בגודל של הטיטניק. איך תביא את זה לים? זה ברור, פשוט. מי הלך עכשיו הולך בונה אונייה באורך של 150 מטר, באיזה הר, בו איזה בקעה? אומרים לו אנשים, אתה משוגע, מה אתה עושה? מילא, תגיד שאתה בונה בית מלון, משהו, מבינים, מה אתה בונה לנו אונייה פה? אומר להם, השם אמר לי, עוד מעט תהיה מבול, כל הרשעים ימותו, מי שבטבע ינצל, תחזרו בתשובה. אבל צוחקים עליו. מזלו שלא היה פייסבוק. אז כל פעם בא אחד, שניים, שלושה, צחקו עליו כמה דקות והמשיכו בדרכם. אז הוא קיבל את זה בטיפות טיפות, כן? קצת קצת. איך אומרים? נתן לו סתירה קטנה, הלך. עוד אחד סתירה קטנה, לא נורא. לא נפלו עליו 1,000 סתירות בשנייה. שהיום עם המדיה, עם הסושל מדיה, עם הרשת החברתית, אם נתפלים אליך, זה יכול להגיע לאכזריות למיליוני אנשים. כותלים אותך בדיחות, זה על חשבונך, עלילות, ממציאים עליך סיפורים, מאכלים לך למות, כל מיני דברים כאלו. הוא לא היה לו את זה בכזו רמה, אבל עדיין, 120 שנה כל יום צוחקים עליו. מה אתה עושה, נוח? בונה אונייה. למה? עוד מעט תהיה מבול, יחסה את העולם, מי שבאונייה ינצל. איזה צחוקים, איזה מדומיין, איזה אהבל. עשו בן הצחוק. זה לא פשוט. 120 שנה, סמך אמונה שהשם אמר יום אחד יהיה מבול. אחרי 120 שנה של עבודה, הוא עובד לבד, הוא עובד עם מולי הבנים שלו וכו', אבל הוא אין לו עכשיו חצי עולם עובד איתו, כן? והוא צריך לקרות את העצים, קודם כל הוא היה צריך לטעת עצי ארז. סידר טריז, עצי ארז, ועד שהם גודלים, לוקח זמן רב. אחר כך הוא צריך עם הגרזן לחצוב אותם, לחטוב את העצים ולקלף אותם מהקליפה שלהם ומהעלים ומהענפים, ואחר כך לעשות מזה שלוחות, ואחר כך לעשות זפת מכל מיני חומרים מהעצים ולבשל את זה ולעשות את זה בצורה כזאת שזה כמו גומי, לסגור את החריצים ועם הברגים, וזה עבודה של... אז 120 שנה זה לא צחוק. ואחרי זה, איך שנפטר מתושלח, הוא היה כבר בן 969, התחילה פורענות. השם לא רצה שהצדיק יצטער, לקח אותו, ואז התחיל המבול וכו'. טוב, אני אשאל אתכם שאלה. כשאדם עושה מצווה,
כמה שלבים יש בעשיית המצווה? אם שוברים את המצווה לכמה מחלקות, כמה שלבים יש בעשיית המצווה? חשבתם על זה פעם? שלב ראשון, שהאדם יהיה לו acknowledgement, זאת אומרת הבנה. הבנה מה אני הולך לעשות, כן? שמע עכשיו שיש מצווה שנקראת מצווה תפילין, תפילין של יד. מה זה? מתחיל ללמוד. מה זה? איך עשו את זה? למה עשו את זה? מה זה אומר? למה על הלב? למה בצד שמאל? מבין את הפרטים. אני הולך לשים עכשיו תפילין על הלב. יש של הראש. מה זה? על הנשמה. אחד לנשמה, אחד ליצר הרע שבלב, אחד ארבע פרשיות על קלף אחד, אחד ארבע פרשיות על ארבעה קלפים. והצורה ששמים את זה ומה צריכים להגיד, כל הפרטים, זה הבנה מה זו המצווה. שלב שני, שהוא בוחר לעשות את המצווה, מעוניין לעשות את המצווה, לא שעכשיו במקרה יצא לו, הוא בוחר לעשות את המצווה, או שכן או שלא, זה בחירה של האדם. מה השלב השלישי? עשיית המצווה עצמה, שהוא מתחיל, לוקח, פותח, קושר, כן, אומר מה שצריך להגיד, זה כבר עשיית המצווה. ומה השלב הרביעי? מה השלב הרביעי? אם בסופה של המצווה הוא הצליח או נכשל בעשייתה? אתן לכם דוגמה. אדם החליט לבנות ישיבה. זה דבר טוב או רע? בטח שטוב. כן, ירבו. מלמדים את תורת השם, מלמדים מוסר. מצוין, השם שמח שיש ישיבות בעולם. בלי ישיבות לא היה עם ישראל בכלל, כן? עכשיו, יש אדם, התחיל לבנות ישיבה, הצליח. כמה חודשים, ארגן את הכסף, הביא אנשים, פועלים, בנו, סידרו, עשו פתיחה, הכנסת ספר תורה, לומדים שם כל היום וכל הלילה. חברו השקיע פי שלוש, אותו דבר עשה, לא הצליח. אחרי כל הבלגן, פתאום שכנים התלוננו, פנו לבגץ, לא יודע מה, אלה הערב רב, שופטי סדום, שמעו ישיבה, התעלפו. מה? ישיבה בתל אביב? לא יקום ולא יהיה. התחילו למצוא בחוק כל מיני דברים, סגרו להם את המקום. שואל את עצמו ראובן, למה חברי שמעון עשה, הצליח, ואני עשיתי, נכשלתי? מקרה? האם זה היה רצון השם? אולי לא השקעתי מספיק רצון, אמונה? אולי הכסף שלי לא כשר? מה הסיבות שלא השם עזר ולי לא? הנה הוא עשה ישיבה, 100 שנה ילמדו שם תורה, כל יום בא לו אלפי מצוות כל שעה, מיליוני מצוות כל יום. ואני עשיתי את אותו דבר, אולי אפילו השקעתי יותר ממנו כסף וזמן, ולא יצא כלום מהכסף, ירד לתמיון ואין ישיבה. בואו רגע נעבור שלב שלב, יש לנו 4 שלבים. שלב ראשון, להבין את המצווה או לא, זה תלוי בך או בהשם. מי עושה את זה, אתה או השם? עכשיו אתה קורא, יש מצווה כך וכך, קבל את אביך ואת אמך, מה זה אומר? אתה מתחיל ללמוד את ההלכות, מה זה וכו', שכר, עונש וכו', הבנת את המצווה. מה שאפשר להבין מהתורה, הבנת. זה אתה עשית או השם עשה? מה אתם אומרים? אמנש, מה אתה אומר? אתה עשית או השם עשה? 100% אתה? אל תגידו לי עכשיו השם נותן לך שכל וחמצן וזה, זה ברור, זה גם הוא נותן לרוצחים. אז הכל השם עושה עם ככה, אז מה השאלה בכלל? אני מדבר עכשיו מבחינת העשייה שלך. אתה עשית או שהשם הזיז אותך לעשות? תשובה, מה שאתה למדת, אתה למדת, אתה בחרת, אתה עשית. 100% אתה. להתחיל לעשות את המצווה או לא? הנה, עכשיו הגיע לך זמן קריאת שמע. אתה תתחיל להגיד או לא? זה בחירה שלך. לא בא לי. אני בוחר. כן בא לי. אני אעשה בכל זאת. זה בחירה שלך. זה אתה או שזה השם? מי בוחר? אתה או השם בוחר בשבילך? מה אתם אומרים? גם אתה. 100% אתה. אוקיי. השלב השלישי. אחרי שבחרת לעשות את העשייה עצמה של המצווה, אתה שם תפילין על היד או לולב, לא משנה מה. זה אתה עושה או שהשם עושה בשבילך את המצווה? מה אתם אומרים? גם כן אתה. מה היה השלב הרביעי? אם תצליח או תיכשל, זה אתה, זה בידך, זה אתה מחליט, זה אתה גורם, או שזה 100% השם או שניהם? מה אתם אומרים? מבין את השאלה, משה? שלב הרביעי,
שעכשיו אם תצליח במצווה או תיכשל, למשל, קנית תפילין, שילמת הרבה כסף, הלכת לסופר הכי טוב, חסכת, השקעת, אתה מתלהב, וואו, מצוות תפילין, אתה שם, הכל, אחרי כמה זמן, שלחת לבדיקה, היה חסר שם איזה יוד קטנה. פסול. זה היה אתה, או שזה השם עשה לך? מה אתם אומרים? מה אתם אומרים? התשובה 100% השם, אבל יש לזה הערה באלף או בעין בצידה. השם לא עושה לעולם שום דבר ללא סיבה. נכון, השם עשה 100%. השם גרם שאת הישיבה הזאת תסגרו ואת הישיבה הזאת ישאירו פתוחה. השם גרם שהתפילין הפסולות שהסופר כתב מתוך 100 קשרות שהוא כתב, אחד מהם יצא פסול. שהאחד הזה הגיע דווקא אליך, זה השם גלגל. למה השם עושה דברים? יש כלל בעולם, מגלגלים זכות לידי זכאי, מגלגלים חובה לידי חייב. תזכרו את הכלל הזה. יש מציאות כזאת ונוח מצא חן בעיני השם. I like this guy. כיוון שאני אוהב אותו ביחס לרשעים מסביבו, אני אגלגל לו עכשיו זכות גדולה להציל את העולם, את ההמשכיות של העולם שלי. הוא בעצם יציל עכשיו את כל העולם, כל מה שאחר כך יהיה לו בזה זכות. כי בלעדיו, אם הוא לא היה, אז כבר אמר, הייתי סוגר את כל, איך אומרים, סוגר את הבסטה. אין עולם. כולם מתים, האחד לא ראוי לחיות, השם היה הורג את כולם, נגמר, גם לא היינו מגיעים לאברהם אבינו. יוצא שכל הסיבה שיש לנו אברהם, יצחק, יעקב, השבטים, משה, תורה והכל, בעצם זה הכל היה זכות שהיה לפחות נוח אחד בעולם. אפשר גם להגיד על שם את אותו דבר, כי אם לא היה נוח אז היה שם. שם גם היה צדיק. שניים האחרים, שם יעזור. זאת אומרת, בלי השניים האלה לא היה נשאר עולם. אם לא היה נוח, אז השם היה בוחר את שם מן הסתם. נוח מלשון חן. נוח מצא חן בעיני השם. אבל השאלה היא, עכשיו היא כזאת. יש פסוק שאומר, לאל גומר עליי. לא הכוונה גמר עליך בקראטה, כן? לאל גומר עליי, הסוד של הפסוק הזה, שהקדוש ברוך הוא גומר את כל המצוות. אנחנו מתחילים אותם והשם גומר אותם, או לטוב או לרע. זאת אומרת, השלב הרביעי זה השם. השם יגמור את המצווה, נכון, כמו שצריך, כמו שאמור להיות, או השם יגמור אותה הפוך ממה שצריך להיות. זאת אומרת, עשיית המצווה, הגמר של המצווה, אם קיבלת עכשיו, איך אומרים, עשית העברה בנקאית, אם עבר הכסף או לא, זה לא תמיד בידך. עשית הכל נכון במחשב, שמת, פתאום איזה אחד בבנק, ביטל את העברה, לא מצא חן בעיניו. תבטל, תביא את הבן אדם לסניף, נתחיל לחקור, לבדוק, ביטל. זאת אומרת, אתה עשית הכל, אבל יש איזו נקודה שהיא כבר לא בידך יותר. אז גמרת את שלך, ועכשיו הוא צריך להחליט לפי ראות עיניו, וכמובן שגם לו יש את הסיבות שלו, אם זה יצליח או לא יצליח. אז בואו רגע ננתח את זה. להבין מה אני צריך לעשות, ללמוד את מה שצריך, למדתי 100% לפי על זה שכר. לבחור אם לעשות או לא, בחרתי שכן, יש לי על זה שכר, בחרתי טוב, ובחרת בחיים, ובחרת בטוב. להתחיל לעשות את המצווה נגד היצר הרע, כי תמיד יש התנגדות הרי, בחרתי כן, אז אני עכשיו נלחם ביצרים שלי והתחלתי לעשות את המצווה. קמתי בבוקר לתפילה, כן שמתי תפילין, כן התפללתי, כן, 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 עשיתי כל מה שהכרחתי את עצמי לעשות, לפעמים יותר, לפעמים פחות, אבל אני נלחם ביצרים, הנה כן. ועכשיו, פתאום מתברר שכל מה שעשיתי על השווא. השם טרף בפניי את הקלפים. למה? הוא מצא בי משהו שלא קשורה. יש פסוק, ולרשע אמר השם, מה לך לספר חוקיי? הרשע עכשיו בא רוצה לתת דרשה לרשעים האחרים. מכירים את הרשעים שמתווכחים ביניהם? על דברי תורה, אני מקבל הרבה מהם פתאום דיונים. ועוד הרב, אני פה עם החברים שלי, ואני אומר להם ככה, והם אומרים ככה,
מי מבינינו צודק, זה נבלה, זה טריפה. אבל זה כרגע משמש בתפקיד הרב. איך אומרים? במקום שאין איש, תהיה איש. תכלס, הוא משתדל לטוב, הוא עושה מצווה, לא? הוא מנסה ללמד אותם איך, מה מותר, מה אסור ולמה. אז הוא בסך הכל כרגע, אותו רשע עושה כרגע מצווה. גם רשעים עושים מצוות. איך הגמרא אומרת? רשעים שבישראל מלאים מצוות כרימון. אומרים שהרימון הוא בחזקת שיש לו 613 גרעינים בפנים. זה לא אומר שכל רימון שתספור יהיו בדיוק 613, יש 620, 610, 600, ממוצע זה הזה. כמו שהיריון של אישה, זה הריון, זה חזקה שזה יהיה 271 יום. זה ההיריון הכי נפוץ. 271 יום זה 9 חודשים. זה גם הגימטריה של המילה הריון, A זה 5, רש 200, יוד 10, וו 6, נון 50. מה יוצא מכאן? 271. זה לא אומר שאין הריון של 269 ימים, או אפילו 250 לפעמים, או שאפילו קצת יותר ממה של ה-271. זה ודאי שיש. אבל יש חזקה. אם כל הזמן זה בדיוק אותו דבר על הדקה, כולם היו מבינים. הכל פה, פעם זה ככה, פעם זה ככה, טוב. בכל אופן, אז נחזור לעניין. באמת מי שגומר את המצווה זה השם. השם יגמור את המצווה, לטוב או לרע, כבר לא בידי. אני מה שצריך שני דברים. אחד, למצוא חן בעיני השם. ושתיים, שעכשיו אני צריך שהמצווה הזו כביכול תיחשב, אני צריך למצוא חן בעיני השם. ושתיים, להתכונן למצווה בשיא הרצינות, בשיא ההשקעה, בשיא הנדיבות, בשיא החריצות. יש מאות דוגמאות בתנ״ך שהקדוש ברוך הוא נתן לאנשים שכר יותר גדול על ההכנה למצווה מאשר המצווה. יותר. זאת אומרת, אותו דבר להפך, כשאדם עושה עבירה. זה בדיוק אותו דבר כמו במצווה. קודם כל הוא צריך להבין מה העבירה, נכון? אם הוא לא ידע שאסור לאכול את העלים האלה בגלל שיש בהם תולעים, אף פעם לא אמרו לו שיש בעלים תולעים. הביאו לו כל מיני, אני יודע מה, בייזיל, כל מיני כאלה, הוא התחיל לאכול. פתאום בא אחד, אמר לו, בואי נאסור, זה תולעים, כל תולעת זה חמישה לווים, וזה, וואו, אתה אוכל פה אלפי עבירות פה. אה, לא ידעתי, סליחה, קח את זה. עכשיו הוא מבין שאסור. עכשיו שהוא מבין שאסור, ודאי שאסור לו לעשות. אם הוא יעשה, אז הוא הבין שאסור, אז הוא הולך לעשות עבירה לשמה. נכון? הוא מבין מה הוא עושה. אוקיי, זה שלב א', מה שלב ב'? הוא צריך לבחור כרגע אם לעשות או לא. היום הוא יבחר, מחר הוא יבחר לא. מחרותיים עוד פעם הוא נכנע ליצר הרע, הוא יבחר שכן. פעם הוא בוחר ככה, פעם ככה. זה לא דבר לכל החיים אחיד, יש עליות וירידות. כרגע מה הוא בחר? בחר לעשות עבירה. הנה זה הסעיף השני. זה גם בידו. הוא בחר לעשות רע. כמו שהרמב״ם כותב, בהלכות תשובה, שלא יעלה על הדעת. אל יעלה בדעתך מה שאומרים רוב גולמי בני ישראל וטיפשי אומות העולם. שנגזר לו לאדם אם להיות צדיק או רשע. זאת אומרת, אחד שמדבר ככה, הרמב״ם קורא לו גולם. גולם, חסר שכל. שאתה חושב שהשם גזר עליכם לעשות מצווה או עבירה, כמו שכמה שוטים מנסים להגיד. ככה השם רצה שאני אעשה. ואז גמרנו, פתרת את כל העולם מן הדין. בשביל מה צריך בית המשפט? בשביל מה צריך משטרה? מה צריכים בתי כלא? כל מה שהרוצח עשה, זה השם אמר לו, מה אתה רוצה? עזוב אותו, הוא משרת של השם, תן לו פרס, קנה לו בונבוניירה, שוקולד. מה אתה רוצה? הוא פדופיל. מה אתה רוצה? השם מפעיל אותו. מה אתה שם אותו בכלוב? הוא מסוכן לציבור, מה פתאום? הוא שליח נאמן של השם, צדיק גמור, מה? כל מה שהשם אומר לו, לך לילד הזה, לך לילדה, הוא עושה, מה אתה רוצה? אלא ודאי שכולם מבינים שזה לא ככה. למה? כי כל טיפש מבין שאדם בוחר אם להיות טוב או רע, כרגע או מחר, זה הכל בחירה שלך. אז זה שתיים. שלוש, התחלת בעשיית העבירה. לא תמיד אתה מצליח. באת לשתות בנק, התכוננת, כיוונת, תכננת, השקעת כל מה שצריך, קנית כלים, הגעת לבנק, שעברת את הזכוכית, נכנסת, הכל לא נפתחת הכספת. אם תצליח או לא, זה רצון השם. אם לבנק מגיע שיפסידו כך וכך וכל מיני וכו',
אז ככה השם גלגל, אם לא, מציל אותה ממך. אבל אתה את העבירה עשית, גמרנו, בחרת לבוא ולשדוד, אם היה בידך את הגונב הכל שם. אז השלב השלישי, באת והתחלת לעשות את העבירה. אם תצליח בעבירה או לא, גם זה לא בידך. לפעמים השם מציל את הבן אדם, הוא בזכות סבא שלו, אבא שלו. אבא שלו היה צדיק כמו אבא בסלי, הבן שלו בא לעשות עבירה שאין ממנה דרך חזרה, השם הביא פתאום משטרה לשם. או שפתאום איזה תונועה, תאונה, הכביש נסגר. זה מה שכתוב, מזכה הרבים, אין מספיקים, אין חטא בעל ידו. אין חטא בעל ידו. מה זה אין חטא בעל ידו? יש בזה כל מיני פשטים. פשט אחד, פשוטו כמשמעו, השם מציל אותו מחטאים. הפשט השני, שהוא הרבה יותר מתוחכם, בכל זאת רואים אנשים שמזכה הרבים והם עושים עבירות, אי אפשר להתכחש לזה. סתם לטמון את הראש בחול ולהגיד מה שכתוב כתוב והמציאות הפוכה, אבל אל תתווכח, זה לא כל כך פשוט. יש פשט אחר להסבר, להסביר את זה, הוא אין חטא בעל ידו, הכוונה הוא לא יגרום למכשול לאנשים, כיוון שכל המהות שלו זה לעזור לאנשים, לקרב אותם, לזכות את הרבים, אז אם כבר חס וחלילה מגיע מצב שהוא יכול גם להכשיל את הרבים, בזה יש לו שמירה. הוא עצמו יכול לעשות חטאים. אין חטא, הכוונה בעל ידו לעולם. הבנתם? אין חטא, מה זה אין חטא בעל ידו? היו צריכים להגיד לשון אחרת. כל המזכה את הרבים ניצול מחטאים. נכון? נשמר מחטאים. השם שומרו מחטאים. יש כל מיני דרכים להגיד את זה. מה זה אין חטא בעל ידו? יש שני דרכים לפרש את זה, שחטא לא יבוא ליד שלו, ואז משמע הוא ניצל מלעשות חטאים, או שעל ידו יבוא חטא לאנשים. אפשר לפרש גם כך וגם כך. טוב, אז נחזור לעניין. אז השלב הרביעי, השם החליט אם תצליח או לא. הלכת לעשות עבירה עם בחורה, ופתאום היא אמרה, חצה, צא מפה, אני לא רוצה, אני התחרטתי. אם זה תלוי בך, כבר היית עושה איסור קראת. היא פתאום חזרה בתשובה, זרקה אותך. מבחינתך עשית את כל העבירה. משהו קרה והשם גלגל שבסוף זה לא יצא. עכשיו הנקודה היא כזאת. אם תצליח חס וחלילה רצחת מישהו, והחבר שלך ניסה לרצוח אותו קודם ונכשל, זאת אומרת אותו השם הציל מלהיות רוצח, ואותך הוא לא הציל. האם זה מקרי? התשובה ודאי שלא. אתם יכולים להגיד, רגע, רגע, יש לי קושייה. אולי לפני שנה שהפושע הראשון רצה לרצוח אותו, עוד לא נגזר עליו למות. לא הגיע לו למות, אז הוא ניצל. לא בגלל הרוצח, בגלל שלא לא הגיע למות. כעבור שנה, ראש השנה הגיע, השם דן אותו למוות, אז הרוצח השני כן הצליח. א', זה נכון 100%. נגזר או לא נגזר, זה ודאי. אבל גם מה שנגזר, לא מביאים לסתם אדם, מגלגלים חובה לידי חייו, אתה חייב, לכן גלגלו לך שאתה הוא זה שתצליח בלהרוג אותו, או תשדוד אותו, או שתפגע בו, אתה, דווקא אתה. רואים כאן דברים עמוקים רבותה, הרבה אנשים לא מסתכלים על זה נכון, על כל המערכת הזאת. ארבעה שלבים במצווה, ומי מסיים אותה תמיד? לאל גומר עליי, השם גומר הכל, השם גומר. אבל השם שמחליט איך לגמור את המצווה או את העבירה שלך, זה א' על ידי ההכנה. למשל, כשאתה בא לעשות עבירה, אז אדרבה צריכה להיות הכנה לקויה, לא טובה. אם השקעת בזה את החיים שלך, כמו כל הרשעים האלה שפותחים אתרי אינטרנט כדי להחתיא אנשים ולהחזיר אותם בשאלה, את החיים שלהם הם נותנים על זה. כל מיני ארגונים, לעזור לכל מיני חסידים שירדו מן הדרך, משקיעים בהם אלפי דולרים בכל אחד. שיהיה לו את האומץ לעזוב את בני ברק או את ירושלים ויבוא להיות רשע כמו אמן. הכל הם מוכנים לעשות. תגיד להם, יש אני עומד למות, תנו לו 5,000 דולר, תצילו אותו מסכן רעב, מה פתאום? לתת לחסיד שיהפוך לחילוני בשנקין, ישקיעו את החיים שלהם על זה. שעות על גבי שעות, צריכים לראות איזה מסירות נפש יש להם להחתיא אנשים. מה רואים מכאן? גם בעבירות יש הכנה. גם בעבירות יש מסירות נף, מוסרת נפשו כדי להחתיא. ממי לומדים את זה? מהמלאק. המלאק מוכן למות כדי לקחת איתו יהודי. זורק את עצמו באמבט רותח. המלאק.
הוא נכווה כדי לקרר יהודי. יהודי עכשיו באש של המצווה, היצר הרע שזה המלאק, מוכן להיכוון, לשרף, שתוך כדי כך הוא מקרר אותך. כמו שזורקים עכשיו איזה ברזל קר לתוך מים רותחים, הברזל עצמו מתחמם מאוד, אבל איך שהוא מתחמם הוא מקרר את המים. ברזל גדול קר, כפו, הביאו וזרקו אותו לתוך אמבטיה מבעבעת של מים רותחים. זה מיד מקרר את המים. ככה היום מקררים, דרך אגב, מקומות חמים, או שזורקים ברזל רותח לתוך מים קרים. ככה היום חממים אותו באש, זורקים אותו לתוך אמבט, במקום להביא עצים, גחלים, להדליק, יש רוח. ככה היום חממים, אז בזמנם. סיימנו את הנקודה הזאת. עכשיו יש עוד כמה נקודות שצריכים לדעת. יש בפרשה שלנו שני נקודות, ואולי בזה גם נסיים, נשאיר את השלושה עשר עיקרים לפעם אחרת. שני נקודות שצריכים להבין. קודם כל, יש שני סוגי רשעים שהקדוש ברוך הוא מוחק אותם מהעולם בפרשה הזאת. יש דור המבול ויש דור הפלגה. דור המבול זה כל הרשעים, סדום והמורה, כל הסוטי מין, כל הגנבים, כל הרוצחים, כל המי ומי. הקדוש ברוך הוא נמאס לו מהם, 1500 שנה השחיתו את דרכם על הארץ, הקדוש ברוך הוא מחק את כולם. בסדר, זה ראינו. יש עוד מציאות עכשיו, קבוצה של רשעים, 100, 200, 1000, 5000, זה לא משנה כרגע המספר, מחליטים לבנות את מגדל בבל. בונים את מגדל בבל. לבנים, להכין אותם בסיד, באש, להביא לבנה, לא היה מנופים כמו היום, לא היה מפעלים כמו היום, הכל היה פי 100 יותר עבודה. היום למשל נפלו התאומים, כמה שנים לקח להם לבנות מגדל אחד? לא שניים, אחד. כבר 6-7 שנים לפחות בונים את זה. עד שעכשיו לא מזמן סיימו. וזה עם כל הטכנולוגיה של היום. הכל כבר זכוכיות מוכנות ולבנים מוכנות. אז היום הכל צריכים במקום להכין. אין עכשיו מפעל מאיטליה תזמין לבנים. במקום הם צריכים להכין את זה מכלום, מחול, ממים, מאבן, לטחון, להרבב. מה זה? זה עבודה מההפטרה הזה. והם מוכנים למסור נפש. מי משלם להם? אף אחד לא משלם להם, בהתנדבות. באים עובדים יום ולילה לבנות בניין כדי להילחם בהשם. מה פה בסיפור לא הגיוני? אי אפשר להגיד שאנשים האלה היו עד כדי כך מטומטמים. קח את הרשע הכי גרוע היום בעולם. דוגמה, הוא יבנה מגדל ללכת להילחם בהשם? קודם כל, נגיד שהוא מאמין שהשם הוא בשמיים. נגיד. לא לשכוח, זה עוד היה לפני מתן תורה. בתורה כתוב שהשם זה אלוקי השמיים ואלוקי הארץ. והשמיים ממעל ועל הארץ מתחת וכו'. שמושב מוזו בשחקי מרומים. כל מיני פסוקים כאלה, כן? אבל אז, קודם כל זה בכלל לא בטוח מבחינתם איפה השם. וגם אם תגיד שכולם היו מסכימים, תמימי דעים, שכולם, שהשם הוא בשמיים, איפה הוא בדיוק הוא בשמיים? בשמיים של ארץ ישראל? בשמיים של עיראק? בשמיים של יפן? בשמיים של ארצות הברית? איפה הוא בדיוק? זה כמו לחפש מטבע באוקיינוס. איפה הוא נפל? מה עכשיו, תצלול סתם? תיכנס, תנסה פה, תנסה שם, לעולם לא תמצא אותו. אם הם רצו לעשות חיסול ממוקד בהשם, אז הם היו צריכים שיהיה להם מידע מודיעיני איפה בדיוק השם, לא? אם הם סברו שהוא בשמיים, אז איפה הוא בשמיים? השמיים הם אינסופיים. מה, סתם אני בונה דווקא פה את המגדל? אלא רבותיי, בואו לא נהיה טיפשים. ודאי שהם לא עכשיו אמרו, נעשה מלחמה פיזית בהשם. מה פתאום? מה היה המהות של התכלית של המגדל? לפרסם בעולם בונים מגדל, שלעולם לא בנו כזה מגדל. נו, ואז מה? כמו שבארץ פעם בנו את כל בו שלום. כל הארץ רעשה וגעשה. שאני הייתי ילד, היה רק מגדל אחד גבוה בכל הארץ. כל בו שלום. היום זה לא נחשב בכלל גבוה היום. כמה קומות? 30 קומות? היום בונים לך 60, 70 כבר. מה זה? היום זה סתם בניין רגיל. אבל אז זה היה, וואו, כל בו שלום. זה שהיינו ילדים, הולכים לכל בו שלום. כי זה היה דבר נדיר. מה, מסתכלים על מגדל כזה גדול? לעומת כל הבניינים הקטנים שהיו אז בארץ בונים, 3 קומות, 4 קומות מקסימום, זהו. אז מה הנקודה פה? שרגע שבונים כזה מגדל, זה פרסום גדול.
כולם מתחילים לשאול, מה, מה? למרוד בהשם. איפה השם? את מי זה מעניין בכלל? מה זה מעניין אותנו עכשיו? אנחנו מורדים במוסכמות. לא יגיד לנו מה לעשות, לא יגיד לנו מה זה טוב, מה זה מוסר, מה זה רע. לא רוצים לשמוע את זה. פורקים עול. זאת אומרת, החטא שלהם הוא מה? חטא אידיאולוגי. אתם מבינים מה זה? האידיאלוגי. חטא אידיאולוגי. השקפה. בעברית זה נקרא השקפה. ההשקפה רקובה. יש בורא לעולם, לא מוכן להיכנע לו. הולך להילחם בו. הנה, אני מצהיר נגדך מלחמה. לא אכפת לי איפה אתה, פה או שם, מה זה משנה בכלל. אני רוצה להצהיר לך, הנה, בפרסיה, לעיני כולם, לא מפחד ממך. לא עושה לך חשבון. חטא אידיאולוגי. מה החטא של אנשי סדום? חטא של יצר הרע, תאוות. גונבים כסף, עבירות מין, עבירות של אוכל, רוצחים אחד את השני, עצבים, מכות, זה כל זה תאוות. זאת אומרת, איזה משני הרשעים אנחנו, שאנחנו עושים עבירות? אנחנו, הכוונה אלה ששומרים מצוות. החטאים שלנו הם נובעים מאידיאולוגיה רקובה, או שהם נובעים מתאוות החומר? מה אתם אומרים? אדם מחלל שבת. למה עכשיו הוא מחלל שבת? אפשרות א', הוא אתאיסט, גדל בקיבוץ או בסיביר, שטפו לו את המוח נגד השם, נגד הדת, נגד. מבחינה אידיאולוגית הוא לא מוכן שיגידו לו מה לעשות. כל דבר שיגידו לו יעשה דווקא הפוך. זה חטא אידיאולוגי. גם אם הוא צריך לסבול בשביל זה. מילא אנחנו שעושים עבירות בגלל שיש לנו תאווה, רוצים לקצר, רוצים להרוויח כסף, רוצים אני יודע מה, לנקום, כל מיני תאוות שיש לאדם. זה לא בגלל ששונאים את השם. אדם עכשיו אכל אוכל לא כשר, דתי. נכשל, הביאו לו סטייק, אמרו לו, תשמע, יש חשש על הכשרות. חשש. אולי זה טרף. תתגבר. עוד שעתיים יהיה כשר. בוער בו, וואו, איזה סטייק. הזדמנות הזאת לא תחזור. נותנים סטייק בחינם, תראה, אני בחתונה. בסוף אכל. שותוח כנה שהוא אוכל, הוא סובל. איזה אפס אני, תראה, אני כמו בהמה, לא יכול להציל את עצמי. אבל גמרת סטייק, ליקק את המזלג 70 פעם. ואחר כך בדרך הביתה גם יש לו איסורי מצפון. למה אכלת סטייק? בגלל שהוא שונא את השם? ודאי שלא. בגלל שהוא לא מסכים שאסור לאכול אוכל לא כשר? ודאי שלא. למה אכל? אך ורק תאוות. דרך אגב, החטאים האלה של תאוות, הם החטאים שהשם הכי הרבה מתחשב בהם. עיקר העונש, מה שכתוב, הנני נשפט אותך על אומרך לא חטאתי. על זה שאתם אומרים לא חטאנו, על זה תקבל עונש יותר גדול מהעבירה. כי עבירה, אני מבין שנפלת בחטאים, בתאוות. כמו נרקומן שעכשיו הוא נפל בסם. על מה אני יעניש אתכם את רוב העונש? על זה שהכחשתם, שניקיתם את עצמכם, אני בסדר, ועל זה שלא עשיתם תשובה. זה רוב העונש, 99%. זה הרבה לא יודעים. מה רואים מכאן? יש סוג של אנשים שהעבירות שלהם הם כולם תאוות החומר. כסף, נשים, אוכל, כבוד, חומריות, בניינים, אני יודע מה, שואו אוף, ספורט, הכל תאוות החומר. ויש אנשים, חטאים שלהם הכל אידיאולוגיים. לא, למה? אפילו, נגיד שהוא היה דתי, שהוא היה קטן. עכשיו הוא רוצה למרוד במוסכמות, זה אידיאולוגיה. הוא רוצה למרוד במוסכמות, מה שחינכו אותו, מה שההורים שלו כפו עליו, הוא פיתח אידיאולוגיה הפוכה מהאמת של התורה. ואכן הוא עושה כל מיני עגילים ופירסינג וקעקועים ושער סגול. הייתה בישיבה, לא? הכל הכי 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 רחוק שאפשר. אפילו שהוא סובל מזה. לעשות קעקוע הוא סבל הרבה, כאב לו. גם עלה לו הרבה כסף. הוא לא נהנה מהעבירות שלו. מהרבה מהעבירות הוא סובל, אבל הוא עושה את זה בכוונה להכיס את ההורים, להכיס את השם, להכיס את הרב, להכיס את הישיבה שהוא למד שם. זאת אומרת, זה נובע אך ורק מאידיאולוגיה. הוא לא נהנה מעבירות. הוא גדל בצורה כזאת שהוא אפילו לא נהנה להסתובב במקומות האלה שהחילונים הולכים. הוא עושה את זה כדי להכניס את אבא שלו. בכוונה. מה הוא נהנה להדליק ולחבות ולעשות רעש במוזיקה בשבת? זה לא בכלל, הוא לא היה התוכנית שלו. הוא ראה אבא שלו שם, אז הוא עשה בכוונה.
הכל מטעמי אידיאולוגיה. ויש כאלה שזה גם וגם. גם חוטאים מאידיאולוגיה רקובה, או שחינכו אותם לא נכון, או שהם מורדים, וגם הם מלאים בתאוות. סמים, אוכל, נשים, כסף. גם זה, רוב האנשים זה ככה. גם אידיאולוגיה רקובה, וגם מלאים בתאוות. על חטאים של תאוות, אם אדם עושה תשובה אמיתית, יחסית, איך אומרים, he get away with that. הוא יכול לנצל מזה. על מרד בהשם מאוד מאוד קשה לחזור בתשובה. מורד בהשם זה לא פשוט. למה? כי זה כבר החטאת הרבים. זה כבר בפרסיה, אנשים מצטרפים אליו. פתאום בא עוד רשע מצטרף אליו, עוד רשע, כל הרשעים מאוחדים. זה מגדל בבל. כולם מאוחדים במרד נגד בורא עולם. מה נאלץ השם לעשות? לבלבל את שפתם. הפך אותם לשדים ולקופים. שומעים? לרוחות. למה? גם הם התחילו להתבלבל בשפה, ללמד את העולם, אפילו שהרשעים מאוחדים, האחדות היא מעל האמת. מגיע להם לחנק, מגיע להם. מה מגיע להם? מגיע להם לחיות לרשעים האלה, מורדים בהשם בפרסיה, לא מתביישים. אבל מה? אני לא הורג אותם, אני מבלבל את שפתם. יכול להפיל עליהם אש מהשמיים, כמו קורח ועדתו, שיבלעו באדמה עם המגדל שלהם. או שהבניין ייפול עליהם וכולם יקברו חיים. חסר להשם דרכים? מה עשה? בלבל את שפתם. למה? ללמד את העולם ואת ההיסטוריה לעתיד לבוא, שאחדות, אפילו שהיא יסודה בשקר, האידיאולוגיה שלה רקובה, אבל עצם זה שהרשעים מאוחדים, יש להם כוח. הם יכולים אפילו להתגבר על האמת, וזה גם אחד הבעיות של משה רבנו, היה נגד קורח ועדתו, לכן הוא התבכה כל הלילה והתפלל להשם. מה אתה בוכה? השם הבטיח לך שאתה הנביא, נתן על ידך תורה, אתה תביא בני ישראל לארץ, ככה הייתה תוכנית, ואלה רשעים קנאים שמקנים בתפקיד שלך, מה אתה דואג? מה אתה מתפלל כל הלילה? לך תישן, השם איתי, מה? מה יש לי לדאוג? זה לא הולך ככה. קודם כל הם מאוחדים כל הרשעים. תראה איך הם באים, כולם, בלי בושה. אולי מסביבו. דבר שני, הם גם מתפללים. שהשם יעזור להם. רשעים מתפללים נגד הצדיק. יש לה תפילה כוח, אין מה לעשות. והאחדות, הנה, אחאב וצבאו היו רשעים. ניצחו במלחמות. דוד וצבאו היו צדיקים, לא תמיד ניצחו. לא היה ביניהם אחדות כמו אצל אחאב ושאר הרשעים. רואים כמה זה חשוב אחדות. אם עם ישראל היה מאוד מאוחד, בלי כל הגזענות וכל השנאת חינם וכל הדברים שקורים, אתם יודעים, עם כל החילולי שבת, עם כל האכילת טרפות, עם העבודה הזרה שעובדים בארץ, עם הכל, אם רק לא הייתה שנאת חינם והיה אחדות בין כולם, אתם לא מבינים איך המצב היה משתנה פלאים. עם זה שרשעים, עדיין חללים שבת, עדיין אוכלים טרף, עדיין כולם בחומר, בתאוות, בשטויות, ועבירות מין, והכל. מה יכול יותר גרוע מזה? אבל איך שהיה אחדות, 99% מהמכות ומהגזרות היו נמנעות. יש לזה עשרות ראיות בתנך. כמה זה חשוב אחדות. למה ביום השני בבריאת העולם לא נאמר כי טוב? והיה רשם כי טוב. והיה רבעי בוקר, יום שני. לא נאמר כי טוב ביום השני. כי הקדוש ברוך הוא הפריד בין המים שמעל השמיים למים שמתחת לשמיים. היה הפרדה. הפרדה, התפלגות, השם לא אוהב התפלגויות, אוהב אחדות. וגם דרך אגב נברא הגיהנום. והדבר האחרון להיום, מה ההבדל בין אברהם אבינו לנוח? אברהם הוא צדיק בדורו ונוח צדיק בדורו. ועכשיו יש שאלה אם נוח גם היה צדיק ביחס לאברהם, אבל שימו את זה רגע בצד. רק נסכם את העניין הזה. למה התורה צריכה להביא לי סיפור על צדיק בשם אברהם ועכשיו צדיק בשם נוח? למה? אחר כך התורה מביאה לי סיפור על צדיק בשם משה. כל צדיק בא ללמד אותי משהו עליי, על החיים שלהם. התורה זה ספר הוראה, זה לא ספר היסטוריה שבא לספר לנו איזה דברים קרו בעולם. כדרך אגב, לומדים גם על העולם ועל ההיסטוריה. מה שמביא לי באברהם, מה הוא מביא לי בנוח, מה הוא מביא לי ביעקב, מה הוא מביא לי ביצחק, מה הוא מביא לי במשה. מה זה כל דמות, מה היא באה ללמד אותי? קודם כל, אברהם ונוח זה שני סוגים של אנשים דתיים.
יש דתי א', דתי ב'. יש דתי, אני דתי לעצמי. לא מעניין אותי העולם. חילונים, שעשו מה שבא להם, מה זה ענייני? הצליחו, יחשלו, יחיו, ימותו, זה לא ענייני בכלל. אני דתי, הילדים שלי, אשתי, הילדים, אנחנו דתיים, הולכים בית כנסת, תפילה, ישיבה, הכל אצלנו בסדר, אוכלים כשר, שומרים שבת, מרוצים, יש לנו קהילה משלנו, טוב לי. יבוא חילוני, 4 מטר מנו, אתה יעוף מפה, מה נכנסת לשכונה? רגע, אני צריך עזרה, אני צריך תפילין, אני אין לי איפה לשאול, עזוב, אל תתקרב לפה שייגץ. לא רוצים איתך שום קשר. אל תכנס לשכונה, גם בלפוש צנוע אל תבוא. לא חסרים כאלה. אני את שלי עושה. הם לא מעניינים אותי בכלל הם. זה סוג אחד של דתי. ויש סוג אחר, זה, הסוג הזה זה נוח. 120 שנה הוא בונה טבע כמו רובוט, עובד כמו עבד. באים אנשים, אומר להם יהיה מבול. לא מתפלל עליהם, לא שום דבר. עכשיו התחיל המבול וזה כבר... הוא לא רץ, לא, להביא אנשים, חבר'ה, שום דבר, מי שבא, בא, לא בא, לא בא. אברהם רץ, נותן סמינרים, השקיע מיליונים, בנה מלון, והייתה אשל, אכילה, שתייה, לינה. אברהם מגייר את הגברים, שרה מגייר את הנשים, את הנפש אשר עשו בחרן, אברהם עושה נשמות. מפרסם יש אל אחד בעולם, מוסר את עצמו למות על קידוש השם עם נמרות, זורק אותו לאש. הולך לדבר עם כל הגויים, תפסיקו להרוג את התינוקות, מה אתם הורגים תינוקות למען השם, מקריבים אותם. אחר כך בא לו בן, הוא מוכן למען השם להקריב אותו, לעשות קידוש השם בכל העולם. אבל הכי חשוב אצל אברהם, שנת 1948 נולד אברהם, שנת 2000 לבריאת העולם, אברהם התחיל למסור סמינרים ולהחזיר בתשובה בן 52. זה מה שהגמרא אומרת, העולם הזה הוא מחולק לשלושה שלישים. 2000 שנה תוהו ובוהו, תוהו. 2000 שנה תורה, 2000 שנה משיח. 2000 שנה ראשונות, כלום לא היה בעולם. עד שאברהם התחיל ללמד שיש אל אחד, 2000 שנה כולם כמו בעלי חיים היו. שום דבר לא היה, לא היה תורה, לא היה מוסר, כלום. מהיום שאברהם התחיל ללמד תורה, זה היה שנת 2000 לבריאה, 2000 שנה תורה. מתן תורה, התורה התפשטה בעולם, הגיעו לארץ, בית מקדש, טוב. אחר כך חורבן בית מקדש, 2000 שנה אחרונות. נחרב בית מקדש, יורדים לגלות. התהליך של הגאולה התחיל. חלק מהתהליך זה על ידי ירידה לגלות, שמפסידים בית המקדש, והשם זרק אותנו מהארץ, והגאולה תהיה בקיבוץ גלויות. לקבץ נתחי ישראל. זה כבר התחיל, זה תהליך. לצערנו התהליך נמשך הרבה זמן. ככה העולם מחולק. אז אברהם הוא עוסק בקירוב, מחזיר בתשובה אנשים, משקיע מכספו, מזמנו, מהידע שלו כדי לקרב אנשים תחת כנפי השכינה. נוח לא, דתי לשל עצמו, צדיק ביחס לרשעים, נבדל מהם, אבל לא מעניין אותו עכשיו לרוץ, שום דבר. השם אמר תבנה טבע, אין ברירה, אני חייב לשמוע בקולו. הוא יכול לעשות הרבה יותר. איך יודעים את זה? הנביא ישעיה מאשים את נוח, והמים מי נוח הם. קוראים למבול מי נוח. תאר לך שעכשיו על השואה, קוראים השואה של יצחק. שואת יצחק. אומרים, למה אתה קורא לזה שואת יצחק? היה איזה מנהיג בשם יצחק, נגיד, אני סתם ממציא שם. ומאשימים את היצחק הזה בשואה. הוא היה המנהיג של עם ישראל באירופה, נגיד. קוראים לזה שואת יצחק. בא יצחק הזה אומר, רבותיי, למה אתם רוצחים אותי ככה בדם קר? פוגעים בי, מביישים אותי. למה? מה אתה רוצה? קוראים לשואה על שמך. מה אתם, תקראו לגאולה על שמי. מה אתם קוראים לשואה על שמי? זה ביזיון, לא? זה בושה גדולה שהנביא ישעיה לפני 2600 שנה בא ואומר בנבואה שלו. זה לא ממנו, זה מהשם. והמים מי נוח הם. ואילו במשה רבנו שהשם בא ואמר לו, הרף ממני ואשמידם, תעזוב אותי, אני אשמיד את כל עם ישראל. מה משה אמר להשם? אם כך, מכן נינה מספרך. אתה רוצה להשמיד עם ישראל ולהתחיל ממני עם חדש? לכאורה היה טוב מאוד בשביל משה. נקמה בכל הרשעים ששתו לו את הדם עם קש. מה משה? הוא לא עסק בנקמנות. אתה רוצה להרוג אותם, אפילו שמגיע להם, לא מגיע להם? תמחוק אותי מהספר שלך, לא רוצה שידעו שהייתי קיים בכלל.
שידעו שאני הייתי המנהיג בזמן שהם נכחדו. לא רוצה. רק אותי, לא רוצה. בושה בשבילי שבזמנים הכחידו את העם שלי. אפילו שהגיע להם והם היו נגדי. לכאורה איזה נקמה מתוקה בשבילו. הנה, תקבלו מה שמגיע לכם. 40 שנה הייתי בייביסיטר שלהם, הרקתם אותי. עכשיו תקבלו מה שמגיע לכם. הוא לא היה ככה. מתעלה על האגואיזם שלו ועל הרגשי נקמה. ולכן משה שאמר מכן הנה מספריך והתפלל על הרשעים, השם הציל אותם בזכותו. מכני, נוח לא התפלל, קוראים לו למבול מי נוח, אותו אותיות של מכני. מי נוח, מכני, מם, חת, נון, יוד, מכן, זה הסוד פה. זאת אומרת, דתי כמו נוח לא שווה כמעט להיות. כי עצם זה שלא אכפת לך מהבנים של השם שהם עבודים והם חילונים והם חיים בחושך, והם בכלל לא יודעים מה האמת, מה שקר, מה טוב, מה רע, מה יהיה, מה לא יהיה, שום דבר, כבר יבלו לגמרי ידע. אין ידע בכלל, כלום. ולא כואב לך, ואתה הולך לישון ונוח לך, אתה בגטו החרדי שלך, ואתה בישיבה שלך, ולא מעניין אותך שאלפי יהודים הולכים לעזאזל ומתחתנים עם גויות כל שבוע. אני מדבר על אלה שעשירים שיכולים לתרום ולעזור, ואלה שיודעים הרבה תורה ויכולים ללמד. זה לא אכפת להם, רק מעצמם אכפת להם. מתוק לו הגמרא, יושב, מתעמק, עמל בתורה, איזה צדיק. אבל יכולת להציל 30-40 חילונים כל שבוע, עם הידע שלך והקריזמה והחוכמה. רק הם רואים איך אתה מדבר, הם מתעלפים. זה אחד מפורסם אמר לי על איזה דרשן אחד, בואי נע, אני לא מבין מילה מה הוא אומר. מילה אני לא מבין. אני מנסה, אני יושב שעה, לא מבין כלום. אבל אני אומר לך, אני שומע אותו רק בגלל שאני עמום מהגאוניות שלו. איך הוא זוכר, כל עמוד, כל דעת. אני לא מבין מה הוא אומר, הוא אומר דברים, אני לא למדתי, אני רק מהדרשות שלך חזרתי בתשובה, אני לא מבין מה הוא מדבר דברים של תורה. אז למה אתה שומע אם אתה לא מבין? הוא אומר, אני רק עמום שזה לא אנושי. אני משתגע, איך זה ייתכן כזה דבר. שומעים? מה אני מראה לכם פה? אם אנחנו אלה ששומרי מצוות והבעלי תשובה והחרדים ילדה היו מוסרים נפש והולכים והם... והם נחמדים, והם חייכים, ומזמינים, ואני יודע מה, והם למדים, ונותנים מתנות. עוד 2-3 מיליון בעלי תשובה בשקט היה לנו היום. כמובן שגם זה חשוב בדוגמה אישית וכו', כן? שמי שעושה עבירות, אז הם גורם להם לסנוע את הדת לצערנו. מה שלא יהיה, מי שלא אכפת לו מהבנים של השם שיכחדו ברשעותם או בבורותם, הוא לא יכול לקרוא לעצמו עבד השם. כי אם יש לך שכן בשכונה ואתה מצהיר שאתה מת עליו, איציק הזה אחלה גבר, אין כמוהו, אני מת על השכן הזה, אני מסור נפש בשבילו. ויש לו 3-4 ילדים בשכונה, כל היום אתה מכסח אותם. מכות, סתירות, שפחות, נועל אותם בחוץ, מבזה אותם, מבייש אותם. באים, הם דופקים לך בדלת, הם בצרה, אמא לא בבית, אין לנו להיות אצלך, גשם בחוץ, תשאר בחוץ, תתרטב. וכולם יודעים שאתה מתעלל בילדים שלו. ובסוף אתה בא ואומר, רבותיי, כולכם יודעים כמה אני מת על איציק ואוהב אותו. לך מפה נבל שקרן. אין בן אדם שאתה שונא יותר מאיציק. מה קרה לכם אתם? מה? אני מת עליו, אני מזמין אותו, שווים, שותים בירות, אני, מה, הוא השכן הכי אהוב עליי בשכונה, מה, אני התאבד בשבילו. אין לך זכות להגיד שאתה אוהב אותו בזמן שאתה מתעלם מהילדים שלו וכל שכן מבזה אותם. אתה לא יכול להגיד שאתה אוהב את האבא שלהם. מבינים את ההיגיון שאני אומר פה או לא? פשוט מאוד. אתה לא יכול להגיד שאתה עבד השם ושאתה אוהב את השם, ואתה גם לא יכול להגיד שמה ישראל, השם אלוקנו, השם אחד, ואהבת את השם אלוקיך. זה שקר. אתה לא אוהב את השם. אתה אוהב את הקרש שלך, ואתה אוהב את עצמך, ואתה עושה, אתה שומר מצוות כי אתה מפחד מהגיהנום. ואתה מפחד מייסורי קרת, כי יקרתו את הנשמה שלך, ואתה תשלם על זה ביוקר. אבל אם באמת היית אוהב את השם, היית עורק את עצמך בשביל להציל את הילדים שלו. יש כאב יותר גדול לקדוש ברוך הוא שהבנות שלו מתחתנות עם כל מיני שונאי ישראל, ישמעאלים ואפריקאים ואני יודע מה, אירופאים וצאצאים של נאצים. יש כאב יותר גדול מזה שבת ישראל תיפול בארצות נחר, או שכל מיני יהודים יאבדו את הנצח שלהם והתחתנו עם כל מיני גויות והילדים שלהם כבר יהיו גויים בכלל, ואף אחד לא פוצה פה. יש כאב יותר גדול לקדוש ברוך הוא שחצי מדינה שלו נהיו גייז,
חצי מהנשמות של היהודים, יש הרבה ערב רב כמובן, מרוב ששתפו להם את הבזימה ובטמטום ובבתי ספר ובטלוויזיות, וככה נהייתה, ישראל נהייתה סדום ועמורה, יש כאב יותר גדול מזה? יש כאב יותר גדול מזה שכל כך אחריו עובד היה בוכה, מיליון ילדים לא יודעים להגיד קריאת שמע. תשאל את כל הילדים החילונים מה זה שולחן ארוך, לא מאמין שאחד מהם ידע מה זה. לא יודעים מה זה שולחן ארוך, יגידו לך ספר בישול. שולחן עם מפה, יגידו לך. מה זה שולחן ארוך? שולחן ויש עליו מפה או צלחות. בכלל לא ידעו שזה ספר ההלכה של עם ישראל. לא ידעו. כן, מובן. זה אברהם, זה מה שזה בא לסמל. ומה משה בא לסמל? מה משה בא לסמל? אחד שגדל אצל הגויים, בארמון. היה לו חיים של נסיך. יכל להיות מלך מצרים גם. איך נשאר שם, פרעה ימות. הנה, בתיה, בן המאומת של בתיה, הוא חשוב פה, מה? זהו, הוא בן של פרעה, מאומץ, מה? גדל בארמון. יאללה, נהיה שליט של כל העולם. מצרים היה כמו ארצות הברית, כן? מה עשה? הלך לעבוד בקונסטרקשן, בשיפוצים, בבניינים, לעזור להם. אחר כך ראה שמרביצים ליהודי, הלך הרג את הרוצח המצרי, ברח ממצרים, היה 10 שנים במאסר במדיין, רואה צון של פרעה, של האפיפיור, של העובד העבודה זרה הכי גדול בהיסטוריה. כמה הוא שילם כדי לעזור ליהודי אחד? מה אכפת לך ממנו? אתה בארמון והוא שם, מה לא ולך בכלל? מה עכשיו הלכת, סיכנת את כל המעמד שלך? רואים, יש כל מיני סוגי יהודים, כל אחד בא ללמד אותך משהו על העולם. מה דוד המלך בא ללמד? זרקו אותו, בודדו אותו, חשדו בו שהוא ממזר, נידו אותו, אבא שלו ישי היה אחד, גדול הדור, אחד מ4 צדיקים הכי גדולים בהיסטוריה, שמעולם לא חטאו. ואבא שלו פחד שהוא לא בן שלו, עד כדי כך. וזרקו אותו עם הצון, וכולם מביישים אותו, וזה מה שאומרים בהלל, זה קטע מתהילים, דוד המלך כתב, מה הוא כתב? אבן מעשו הבונים הייתה לראש פינה, אבן לבנה, שהבונים, אלה שבונים את הבניין, מעשו בה, היא לא כל כך יפה, היא לא מסוטטת יפה, אין לה צבע. כל הבונים ראו אותם, כל אלה שעובדים בבניין, ראו את האבן, מעשו בה. זרקו אותה לצד, אבן מעשו הבונים, הייתה לראש פינה. אני שזרקו אותי מהקהילה, בודדו אותי עם הקצון בערים, לא נתנו לי לבוא ליד אבא שלי גדול הדור, אבא שלי גדול הדור. שתחווים לו כולם, נשקים לו את היד. ואבא שלי אומר, לך תהיה שם, שלא תבוא לידינו. תהיה עם הצון. תבוא בשקט כמו גנב לישון, שלא ידעו שאתה איתנו. אתה מבייש אותנו. אבן מעשו הבונים, הייתה לראש פינה, ממנו יבוא המשיח ונהיה מלך ישראל. זה מה שהפשט. ודוד המלך אומר להשם בהלל, אני עבדך בן עמתך. אני עבדך בן עמתך. אמא שלי היא השפחה שלך. תגידו לי, אני אשאל אתכם שאלה. אם אבא שלך הוא הבבא סאלי, איש קדוש, ועכשיו אתה מתפלל להשם בתפילה, אתה רוצה שהשם יזכור לך את זכות אבותיך, אז מה תגיד? נגיד שלאמא קראו, אני לא יודע מה, רחל נגיד. אז מה תגיד? אני יוסף בן רחל? או תגיד, אני יוסף בן רבי ישראל? הבבא סאלי. אם אבא שלך הרב עובדיה, או אבא שלך הרב בן ציון, אפילו שהאימא ודאי הייתה צדקת ויש את הזכויות, אין שום שאלה בזה. אבל כשאתה בא לה שהשם ירחם עליך ואתה רוצה שיזכרו זכות אבות, את מי תזכיר? את אבא שלך שהוא גדול הדור, או את אמא שלך שהיא עקרת בית? למרות שהיא שומרת מצוות והיא צדקת וצנועה והיא תמכה בבעלה, הכל טוב ויפה. תכלס, מי תזכיר? אני בנו של רבי עקיבא, או אני בנו של אני בן של זה? מה רואים מכאן? איך דוד בא ומזכיר את אמא שלו? למה לא אומר, אני עבדך בן ישי? ישי היה חשוב ביותר, ישי. למה הוא לא אומר, אני עבדך בן ישי? אני עבדך בן עבדך, הוא היה צריך להגיד. אלא, היחידה שהייתה נחמדה אליו זה אמא שלו. היא ידעת האמת, שהוא בן של ישי. הרי כל העניין שהחליפה עם השפחה וזה, כל הסיפור, כן. אבל
היא ידעה את האמת, לכן היא ידעה שהוא לא ממזר, והוא צדיק, והוא מסכן, הוא משלם על המעשה שהיא עשתה. אז היא כל הזמן קרבה אותו, והייתה נחמדה אליו, שהוא כתב את התהילים, הוא כתב, אני עבדך, זה לנצח 3,000 שנה, או כל העולם קורא את זה. אני עבדך בין עמתך. תזכור את אמא שלי יותר צדיקה מאבא שלי. אפילו שהוא גדול הדור. זרק אותי להרים. אל תבוא לבייש אותנו. אבל אמא שלי, הכל בזכותה. היא תמכה בי, ורואים מה, זה דבר מעניין פה, הכרת הטוב. הוא העדיף להכניס את אמא שלו בתהילים. איך היה השם של אמא שלו, אתם יודעים? איך קראו לה? אמא של דוד. אם אתם לא יודעים, אני לא בא יותר. רות? נו? אני אתן לכם רמז, זה מתחיל בנון. מה אתם אומרים? ניצבת בת עדאל. זה היה השם שלה. היא גם רמוזה בתוך התהילים, באחד הפסוקים. מחברים שני מילים, מקבלים ניצבת. יהיה רצון בעזרת השם שאנחנו, קודם כל אתם יודעים, עכשיו הקדוש ברוך הוא הולך לגזור בעוד 6 ימים מי יהיה הנשיא של המדינה הזאת שמשפיעה על כל העולם, משפיעה על היהודים, משפיעה על עם ישראל, משפיעה על המצב עם גוג ומגוג, משפיעה על הרבה דברים. מה הולך להיות בעולם? זה, בימים הקרובים נדע מה רצון השם. אם אותה אחת תהיה נשיאה, אנחנו הולכים לתקופה עוד יותר קשה משל אובמה. זה אין ספק. ואם הוא יהיה, אולי מצד אחד הוא יהיה טוב ליהודים ולישראל, אבל זה גם כן סכנה לעולם. איך אומרים? אוי לי מזה ואוי לי מזה. מה שלא יהיה, אנחנו בתור יהודים, עדיף לנו הרע במיעוטו. לפחות אחד שהוא בסדר עם היהודים. הבת שלו גם התגיירה, נשואה ליהודי, הוא עושה עסקים עם יהודים. זאת אומרת, הוא גם כבר מצהיר שהוא יעביר את השגרירות לירושלים, ויגיד שירושלים של היהודים, בניגוד לאום הרשע הזה, שזה מגדל בבל של הדור הזה, האום. זאת אומרת, יצא לנו בתור היהודים הרבה טוב ממנו. השאלה מה יקרה בעולם? כי זה לא אדם שיושב בשיקול דעת, הוא פולט ויורה, הוא יכול פתאום לעשות איזה משהו קיצוני, ובכלל כל העולם יעלה באש. מצד שני, היא, כל השחיתות וכל מה שקורה, היא כבר הצהירה על פוטין כאויב של אמריקה ורוסיה כאויבת, והוא כבר מתאב אותה. זאת אומרת, אם היא נבחרת, הולך עכשיו להיות מלחמה, לא קרה, אולי חמה בין אמריקה לרוסיה בגללה. אז אנחנו לא יודעים מה יהיה. איך אומרים, זה הכל בינתיים נשמע פוליטיקה. אני תמיד אומר לאנשים שאומרים, עזוב פוליטיקה, הם לא מבינים, פוליטיקה זה החיים, מה זה? בתורה יש פוליטיקה. דוד המלך, רצו שהבן השני שלו, אדוניה בן חגית, ייכנס. הוא מינה את עצמו, דוד שוכב חולה במיטה בן 70, מה רץ אליו הנביא, לא הבטחת לבת שבע שבנה יהיה מלך, תביא אומרת בת שבע, פאק, מחטף, הכניס את שלמה, שלמה בן 12, שם אותו להיות מלך, ההוא כבר עשה לעצמו קרקרה, חלק מהשרים כבר הולכים יחד איתו, פוליטיקות, כל הזמן היה פוליטיקות, זה בתנך, תנך מלא פוליטיקה, מה זה פוליטיקה? זה העתיד של עם ישראל, מה? יקום איזה מושחת, יוריד את כולנו לבאר שחת, יקום איזה צדיק, אריזמטי, אחד שיודע לדבר, ויוכיח את אומות העולם, ויעשה דברים חיוביים, והשם יאהב אותו, נוח מצא חן בעיני השם, כולנו יכולים להסתכר מזה, יהי רצון, בעזרת השם שמה שלא יהיה, יהיה רצון השם לטובה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. עדינה, אם את לא מתחילה...